אני אביתר מורד. הוא מספר שהוא בתור ילד, הוא היה הולך לבית של ההורים שלו, והיה עוד תלוי על הקיר, ואסור היה לגעת בו. היה מותר לו לשחק בכל הדברים, אבל בעוד היה אסור לגעת. ואצל סבתא שלי אותו דבר, העוד היה ישב שם, ואסור לגעת בו. אפשר לשחק בסרוויסים שלה, אפשר זה, אבל בעוד אסור לגעת, ואני חושב שהוא בלם, ותמיד חברתי למוזיקה, וזה היה מפלט בשבילי. ואולי הנקודה הזאת שילד שאומרים לו, את זה אסור, זה מה שהדליק אצלי את העוד. הדווקא הזה. הדווקא הזה, כן, זה איסור של ילד.